למה לא נותנים להם את זה ברחוב, את זה, את הדברים האלה? ומה שמשגע אותי, כבר שיש מישהו שעושה את זה, ברוך השם מצליח, למה זה אמור להפריע למישהו? עוד לאחד שעובד השם? למה מפריע לאותו אחד שרבי חזקיה מדינה לומד תורה? אתה מקנה במי שלומד תורה, אתה נלחם בו, שהוא עושה נחת רוח לבורא, תגיד, אתה מטורף? אבל אני שואל שאלות הכי פשוטות בעולם. למה בני אדם חיים בלי אמונה? לא שווה כל התורה, לא שווה כל התפילה, שווה כלום. רבותיי, בלי אמונה, בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. קודם כל אמונה. קודם כל מתחילים מהאמונה. אם אין אמונה, אין ממי לדבר בכלל. לכן אני אומר, אחים יקרים, חייבים לעבוד על המידות הקשות והרעות האלה כגאווה, כקנאה, כתחרות. די, עם מי אנחנו מתחרים פה? אני ואתה, שנינו, אותה כוונה יש לנו. אני רוצה את שמו של הקדוש ברוך הוא לייחד, ואתה רוצה. אני רוצה לרומם את שמו, ואתה. איפה בדיוק התנגשנו, אח שלי? איפה אנחנו? יש לנו אותו העניין. אתה צריך להיות הראשון שתדאג להביא עוד אחד לשיעור. משנה מי אומר את השיעור, אני או אתה, מיני ומינך התקלס אלאה. מה החשבונות האלה? אני לא מצליח להבין, מה החשבונות? תגיד לי, אתה רציני? אתה באמת אוהב את הקדוש ברוך הוא? תדאג לעוד יהודי שיגיע. משנה מי אומר את השיעור. משנה מה יוצא מהשיעור. מה יוצא מהתורה הזאת. הוד והדר לבושה ותשחק ליום האחרון. כל אחד מאיתנו בעזרת השם מתחזק. מתחזק במידות, מתחזק באמונה. להזיז את הטלוויזיה ואת כל הרעל הזה מעלינו, כל האייפונים, כל הטינופת הזאת שהורסת לנו את החיים. איך הוא אומר לי אותו בחור? אותו בחור שבא אליי, המשרד שיפרתי לכם. אומר לי, כבוד הרב, הרחוב מסריח, אבל אתה לא מבין כמה מסריח היום. אומר לי, אתה לא מבין איזה עולם מלוכלך. אומר לי, רק היום אני מבין. כשאני בא לשיעורים שלך, רק היום אני מבין את מה שאמרת פעם. אמרתי לו, מה אמרתי? אתה אמרת פעם שאנשים חושבים שתורה, אז הם עושים טובה לשם. זה רק טובה לעצמם. הרב, אתה לא מבין כמה זה אמת. לחיות לפי דרך של תורה זה חיים. הרחוב זה מוות. אני אומר לכם, חשבתי שמדבר אצלי במשרד אחד מרצה בכיר מערכים. אתם לא מאמינים. מה? הוא כבר חש את זה. כשאני דיברתי על זה, הוא לא האמין בזה. יש כאלה שצריכים לראות את זה, יש כאלה שמספיק שהם שומעים את זה. שימעו את חי נפשכם. יש כאלה, עד שהוא לא מקבל את הבוקס, הוא לא מאמין. אחרי שהוא מקבל את הבוקס, הוא צודק. למה צריך לקבל בוקס בשביל להגיד הוא צודק?